אנחנו אחרי חודשיים מתישים, מאתגרים, כיפים. עבדנו על כל המרכיבים. הפן המנטלי, הפן הטקטי, הפן הפיזי. אני חושב שעשינו אפגרייד גדול ביחס לשנה שעברה, בכל מה שקשור לכל הפרמטרים האלה. ואנחנו מחכים ומייחלים ומוכנים לרגע האמת. אני חושב שאנחנו, זה לא רק אני, האגודה, המועדון, ההנהלה, המאמנים, היינו מאוד מאוד סבלניים, והסקאוטרים מאוד מאוד סבלניים בבניית הסגל. לא עשינו שום החלטה תחת לחץ. ידענו בדיוק מה אנחנו מחפשים, איזה תפקיד, איזה סגנון של שחקן בתוך התפקיד, איזה מרכיבי אישיות, וכך בחרנו את השחקנים, שהמרכיב העיקרי זה האופי, והאישיות והתפקוד ברגע האמת, מול קהל גדול, בלחץ, שחקנים שעברו משהו בקריירה, ואני מאמין ומקווה שזה ישרת אותנו במהלך השנה, ובגדול אני מאוד גאה, מרוצה, מאושר מהסגל שיש לנו כיום. יש לנו סגל שראוי למועדון כמו מכבי חיפה. סגל טוב, סגל רחב, סגל עם איכויות, מאוד פיזי. ואנחנו נצרף עוד שניים שלושה, ואז בעצם יהיה לנו סגל מצוין. שיד בני יהודה היא קבוצה שפתחה בצורה יוצאת מהכלל את השנה. לנצח את זנית זה לא דבר שמה בכך. במשחקים באירופה הם נראו מצוין. הם גם באלוף האלופים היו מאוד קרובים לניצחון. ברור לנו שהמשוכה היא לא פשוטה, אבל לנו יש את המשימות שלנו ונבוא בכל הכוח כדי להכריע את המשחק.